רציתי ללמוד תורה של נזליים, אני מתחיל לקדם אותו, אבל לפני זה אני כבר חשבתי לפתוח בשיעור קצר של השגר, רק להיכנס מאוד בדברים, בשיעור אחרי שיעורים עם יותר מאמרים, אז יותר קשה ללמוד את זה, כאילו זה משהו כזה. זה סוג של הספט כזה שלי. קרא אותו. שוב אני אומר, זה לא לימוד, זה יהיה פתיחה, ואחרי זה אני מבין את זה, אני כבר שנתחיל ללמוד תורה, שנת זמן, ונמשיך את זה. אמרו עליו על נחום איש גמזו, שהיה סומה משתי עיניו, גידי משתי ידיו, גידי משתי רגליו, וכל גופו מלא שכין. הוא ידוע. והיה מוטל בבית רעוע, ורגלי מיטתו מונחים בשפלים של מים, כדי שלא יעלו עליו נמלים. פעם אחת הייתה מיטתו מונחת, והיית ראו, ביקשו תלמידיו לפנות מיטתו. אחר כך לפנות את הכלים. אמר להם, נו? אמר להם, בניי, פנו את הכלים ואחר כך פנו מיטתי. שמובטח לכם, כל זמן שאני בבית, אין הבית נופל. פינו את הכלים ואחר כך פינו את מיטתו ונפל הבית. אמרו לו תלמידיו, רבי, כי מאחר שצדיק אמור אתה, למה עלתה לך כך? אמר להם בניי, אני גרמתי לעצמי. פעם אחת הייתי מאבק בדרך לבית חני, והיה עיני נשוי ג' חמורים. אחד של מאכל ואחד של משתה ואחד של מיני מגדים. בא אני אחד ועמד לי בדרך, ואמר לי, נו צבי. נמצאתה. רבי פרנסאיני, אמרתי לו אמתן עד שאפרוק מן החמור. לא הספקתי לפרוק מן החמור עד שאספה נשמתו. הלכתי ונפלתי על פנה ואמרתי, עיניי שלא חסר לעיניך, עשו ידיי שלא חסר על ידיך, התגדמו רגלי שלא חס על רגליך, התקטעו, ולא נתקררה דעתי עד שאמרתי, כל גופי יהיה מלא שכין. אמרו לו, אוי לנו שראינוך בך. אמר לי, אוי לי, לא ראיתוני בך. אז אני קורא, אני אומר שוב, השפה היא שפה של מאמר, אבל סיפור המסגרת פותח לתיאור מצבו המחליט של נחום. דבריו אינם מתפקדים, כל גופו מלא פיצי שכין ואיתו מעט ליפול, ומצבו חסר האונים אינו מסוגל להגן על עצמו אפילו בפני הנמלים. למעשה הוא איננו שותף עוד לעולם הזה, בחינת נשמה בלי גוף. עם זאת, ראיותו הגופנית החיצונית של נחום מנוגדת באופן חריף לכוחו הרוחני האדיר המחזיק את הבית מלהתמוטט תחתיו. ואכן, איך מתיישבים שני הדברים יחדיו ובלשונם של התלמידים, רבי, וכי מאחר שצדיק גמור אתה, למה עלתה לך כך? משמעו תשובתו של נחום גמזו לתלמידיו, אני גרמתי לעצמי. תתברר לאחר עיון בסיפור עצמו אותו. תמונה התחלתית של הסיפור פסטורלית. כולם יודעים מה זה פסטורלי? מה זה פסטורלי? אני אדיד מה זה, אני לא יכול להסביר. יפה.
מה אתה מבין שזה? משהו כאילו... כאילו לא בעולם הזה, כאילו משהו... משהו לא בעולם הזה. אורל איזה דווקא כן בעולם הזה. מה? גבוה. מה זה באנגלית? התמונה התחלתית של הסיפור פסטורלית, נחום הולך בדרך לבית חמיב ועימו שלושה חמורים מלאים כל טוב, אולם מנוחות זאת מופרת במהירות. את הדרך חוסם אני הפושט ידו לקבל פרנסה. על אף שעצה לו הדרך, הייתי מהלך, נאלץ נחום להתייחס לזה שעומד לו בדרך ומהווה עבורו מטרד. הניגוד בין השניים מוחלט ומתואר כאן באופן חריף וקיצוני. האחד מלווה בכבודה מלאה כל טוב, ואילו לשני אין דבר. זה נע קדימה לבית חמיב, שבע מלא. שבע מלא מאושרו, וזה עומד במקומו ללא תקווה, ללא המשך, ומבקש מעט אוכל לנפשו הרעבה. נחום, עוצר, וכך גם הסיפור. לנחום יש זמן. הוא איננו מנהל לפרוק את חמורו ולתת לעני פרנסה. אך בינתיים נשמתו של המסכן נפרקת ויוצאת מגופו. אירוע מזעזע ופתאומי זה מנער את נחום באחת משלוותו. מרוב חולשה ושברון פנימי הוא הולך ונופל אל תא העני המת. השכיבה גוף על גוף מתארת באופן פלסטי את שאיפתו של נחום להתאחד עם גורלו של אותו אומנה. לגשר על הפער העמוק שבין שניהם. אולם למרבה הטרגדיה משאלה זו באה מאוחר מדי. משאלה זו באה מאוחר מדי. אני כבר נפח את נשמתו, והשאלה נותרה במלואה ולא עוצמתה. האם באמת ניתן לגשר על הפער המוחלט הזה? רק כאשר חומה של חום של נשמתו האחרונה של אני פשטה על גופו והפכה לשכין, נתקררה דעתו של נחום. הרי אין בפגיעה באיברים החיצוניים די. מה עם נשמתו של אני? הגעירה על הגוף מזכירה את ניסיונו של אלישע הנביא להחיות את בנה של השונמית באמצעות העברת חום גופו אליו. אך כיוון שאין בכוחו של נחום להחיות את המת, נוצר מצב הפוך. הוא עצמו מתחמם מנשימתו של אני והופך למת חי. אבל השאלה זועקת. האם חטא נחום חטא כה גדול שהיה מגיע לעונש כזה? אני רוצה לענות תשובה. יפה. עוד שובה? מה לא? מה אתה אומר? לא, זה הוא לא פתח את תשובה בידו. אז למה מגיע לו? יש כזה לא. לא נראה שמגיע. אז מה קרה? הוא ידע לעצמו. מה? הוא ידע לעצמו. הוא ידע לעצמו. אוקיי. זה נכון. אז מה זה? מה הוא ידע לעצמו? אולי בבת אחת... נהיה רגיש פתאום, בצורה כאילו שלא לא לעולם הזה כאילו חוסר הרגישות שפתאום שהיה לו כאילו פתאום בבת אחת הוא נזרק כאילו נפל איזה אסימון כזה וזה התבטא שכל כולו, כל הגוף שלו כאילו כאילו רצה באמת להתחבר עם היד, רצה לתת לו אבל לא היה חוץ נוכל מזה. אז הוא מעניש את עצמו? תוצאה נראה. אין זה עונש. כאילו כל כך רציתי להיות איתו. ופספסתי את הרגע. כאילו כל הגוף שלי עכשיו שלא יכול להתחבר איתו, שלא יכול להיות איתו. זה לא נראה העניין של עונש. זה נראה כאילו הוא רוצה כי גם אם הוא היה באמת חושב שאני... עומד למות, אז כאילו זה כנראה לא נראה לו עניין כל כך דחוף. אתה אומר אי אפשר... גם אם היה לו להזדרז ביתר סט במילוי צרכיו של העני ולהיות רגיש יותר למצבו, ייתכן לומר שפשט כדי כך. הרי לפי הסיפור הוא ניגש מיד לפרוק את החמור, ודאי לא עלה כלל דעתו שאני אמות בינתיים. למעשה שאלת החכמים, התלמידים עדיין עומדת בעינם. וכי מאחר שצדיק אמור אתה,
למה עלתה לך כך? הרי אין כל פרופורציה בין החטא ועונשו. לכן נראה שהסיפור מכוון אותנו למסקנה שחטאו של נחום אינו חטא במובן השגור. זהו חטא מטאפיזי, ששורשו בעצם הפער המוחלט שקיים בינו לבינם. בין העשיר המפונה במעדנים לבין האביון שרעבונו דוחק בו עד שהם בכוחו להמתינות. פרוסה, בין העשיר הזה לבין העני פרוסה, תאום עמוקה, זהו עוול מוחלט. היא צדק משווע, המשוקע במציאות. נחום לא יכול היה להיות מהיר דיו כדי להציל את העני. הוא אינו יכול להיות מודע בכלל למצבו. הוא חי בתוך הקשר אחר, בעולם אחר. נחום שאינו מוכן עוד ליטול חלק במשחק הזה, בוחר לבצע אקט של מחאה ולהתנתק מן העולם. טבעה של אשמה זאת שאיננה סובלת פשרות. לכן לא מתקררת דעתו עד שהוא מכה את עצמו מכה טוטלית ומוחצת. עונש מן הסוג הזה יכול רק האדם לבחור לקחת על עצמו. ובאמת לא השמיים הם שאינישו אותו, אלא הוא עצמו. נחום חסר עונים בעולם, אך כלל אינו חסר עונים בנוגע לעצמו. חוסר העונים גופה יצר וקיבל על גופו וכוחו שלו. כאן אנו חוזרים למשפט שפתח את הסיפור. אני גרמתי לעצמי. משפט זה נושא משמעות כולה. במישור אחד הכוונה היא שהוא גרם לעצמו עונש בכך שחטא. אך נראה שנכון יותר להבין שהוא החליט לקחת על עצמו את האשמה. אני גרמתי לעצמו. אוקיי, מה אתם רוצים להגיד? מי מוכן להצביע על הנקודה? יש פה איזו פרשנות קצרה, אבל משהו מאוד מאוד אופייני ומאוד מאוד עמוק, כלומר, זה כמעט אוטוביוגרפי, שעושה בזה לפתוח. מה אתם מוכן להגיד מה הנקודה? אני יודע, קורה לי דבר כזה, בטח אני שלומד שעכשיו אני אתן לכל העניים ויעזור לכל האנשים כאילו שלא יקרה אותו דבר כזה, ובכלל, לקחת לי משהו מקום אחר. נכון. זאת אומרת שהייתה, יש לנו ציפייה שכיוון שהוא כביכול קלקל, אז הוא רוצה לתקן, הגביר את התיקון, ופה הוא לא משתלב בתיקון, אלא באיזשהו מקום, כאילו מעצים את החטא. עכשיו לא מספיק שאני מת, לא מומת. כן, נכון. זה הסיפור, ההושגה, כאילו מצביע פה על משהו. מה הוא אומר? מה באמת, איך הוא מבאר? השאלה שלך באמת, היא מחזקת את השאלה על הסיפור. מה אתם אומרים? יש פה מילה אחת, הייתה מילה אחת מהכתבי. פעם. שמה? יש פער שלא ניתן לגישור, זה נכון בין עשיר לעני, אבל זה נכון בכלל. בתוך המציאות יש פער, יש פערים רבים מאוד, שמאוד מאוד קשים לגישור. השאיפה לתיקון היא לפעמים היא מה שאנחנו עושים באופן טבעי, כמו שאמר, קלקלתי, אני רוצה לתקן. אבל יש גם צעד שהתיקון הזה יש בו צעד שמורח משהו, וכאילו נסה לגשר על משהו שבאמת לא ניתן לגישור. זאת אומרת, לפעמים הצדקה יש בה משהו שמנציח את הפער. זאת אומרת, זה אני ועשיר, אני לא חושב שזה קשור רק לאני ועשיר, זה קשור בכלל קשור בכלל
קשור למרחק שהעולם הזה מביא איתו. זאת אומרת, מעין איזה אלמה דשיקרא, שמאוד מאוד קשה דרכו לגשר על פערים שהם פערים אינסופיים. עכשיו, אנחנו הרבה פעמים במתק שפתיים, או אפילו יותר ממתק שפתיים, בכוונות אמיתיות, ברצון טוב, מנסים לגשר על זה. מנסים לגשר על זה, אבל אם הגישור הוא לא ערני לפער, אם כאילו בגישור אתה לא שם לב לתאום שאתה עובר עליה, אז יש בגישור הזה הרבה מילים שהן קשורות לעולם של השקר. כאילו לתחושה שאתה במובן מסוים משתף פעולה עם השקר שקיים במציאות. נחום פה, לפחות לפי הפרשנות הזאת, בוחר באיזשהו מקום להגיד אני לא מוכן. כמו שקורא לזה, זה מעשה מחאה. מחאה לא במובן הזה שהיא באה לתקן משהו, זה לא סיפור מופת, כל שבוע חומר, זה לא סיפור מוסר השקט, שבה אנחנו באים לומר, טוב, מהיום באה לככה ראוי לעשות. ויש פה איזו אמירה, אני רוצה לצאת מהמשחק. אני יוצא מהמשחק, אני רוצה שנשים לב שאני יוצא מהמשחק. זה לא, אני לא מוכן לשתף פעולה עם המשחק. מה אתה אומר לי שם? לפני שאני שואל את דעתך, מה אתה אומר? קודם כל, מבחינת מה שכתוב פה זה מובן, פשט, לא מספיק. אז בואו נתעמק בזה, אני טיפה להבין את זה, כי זה נקודה עקרונית. אני מוכן לחדד את זה, מה הוא אומר? גם כשזה, שהוא מביא לו את הצדקה, אז הוא עושה את זה בקטע של כאילו הוא מניח מראש שהם שווים, כאילו כי הוא לוקח את הזמן שלו, ואז כאילו הוא חוטף את הסוג של מכה כאילו בתודעה שאני מת, אז כאילו להביא את זה ממקום שהם שווים כאילו, אז זה לא נכון, כי באמת כמו שאתה אומר את הפער הזה, אז כאילו זה התהליך של דרך כלל. שבהתחלה כאילו מביא צדקה במקום חוסר תודעה כזה לגבי כאילו הפער שיש, ואז כשהסיפור ממשיך אז כאילו כלומר את המוות ממחיש את חוסר יכולת לגשר על הפער, את חוסר השוויון. כן, שיש כאן כאילו שהוא צריך לקבל על עצמו כאילו ש יש פער כזה, אז הוא כנראה לא מוכן. לא מוכן להגיד אני אשאיר, אתה אני. זה יפה שהאיש אומר גם זה לטובה, גם זה לטובה, וזה שיוצא מהמשפט. זה נראה כאילו שהוא אומר, טוב, גם זה לטובה, יכול להיות שגם זה שאני מת זה לטובה. וגידו, עד כאן גם זה לטובה. יכול להיות, זה עדיין נשאר בגדר של גם זה לטובה. ובאמת זה טוב שאני מת. אבל כאילו יש גם דבול כאילו, איפה אני מסכים לראות את הגמזול לטובה בעיניים שהוא מצויר בצורה כזאת, קצת כמו התורה של הרחמים, שהכל זה רחמים, אנחנו רוצים לראות רחמים פשוטים כמו שאנחנו מבינים. כאילו זה לא אמירה צינית הגמזול לטובה, כי בדרך כלל הרבה פעמים כשאומרים גמזול לטובה אז אומרת איזה אחד כאילו שבכלל לא נמצא במקום, הוא כאילו לא קשור. ודווקא כאילו הבן אדם הזה הוא הבן אדם שהכי נכנס כאילו למציאות הכי קשה. כי הוא כביכול לא היה בזה קודם, אבל הוא נכנס לזה. כן, אתה רואה דברים הפוכים, זאת אומרת, אם הבנתי נכון. שמוליק אומר, למרות שהיה יכול להגיד גם הפעם גם זו לטובה, באיזשהו מקום הוא לא אומר. באיזשהו מקום הוא אומר, עד כאן, כאילו. אתה מחזק את גם זו לטובה, אתה אומר, בוא נראה שגם זו לטובה שלו, תראה איזה אמיתי היה גם זו לטובה שלו. זה לא היה סתם איזה סיסמה, כיוון שהבן אדם הזה היה בתוך המציאות ממש. הוא מופיע ברשימה ביחד, כלומר, בגלל זה. נכון. אבל יש איזה משהו, הוא לא מופיע בעולם. כאילו, המחאה היא לא מקיימת את העולם, המחאה היא באה לעצור את העולם.
כאילו, הוא מושך ברכבת בברקס שם, הוא אומר, בוא, אני רוצה לחשוף פה את ה... לחשוף את השקר שיש פה. כן, אבל גם זה בסופו יכול להיות שקר. זו שאלה של... יכול להיות שקר, אבל לפחות לקורא התמים, איתו שם שהוא עושה את זה לא מתוך איזה קוזה או איזה... אתה לא יכול לקחת את זה לשקר, אבל לא לזעקה. כן, זעקה. לחשוף את הזעקה. היא חושפת את העוול שיש במציאות, לא ש... עוול גם עוול, זה יכול להיות כאילו שהמציאותי... בשונה, שיש לה לתפוס את האלימה, אבל למה לקחת את זה לשקר? כי לתפוס דקה היא לא שקר. לא שקר, בוודאי שלא. אבל היא... מה? בסדר, אז המעשה יכול להגיד, המעשה יכול להראות את הדקה, זה שהמציאות היא איומה, זה שאפשר להבין את אלוהים. הכל טוב, לא חושב שאתה לקחת את זה לשקר במציאות, זה לא חושב מה שבא לך. לא, שקר... אז אולי אתה צודק בדיוק, אני אומר, יש פה עוול. עכשיו, בסופו של דבר, מצוות דקה, סיבה... באיזשהו מקום לגשר על הפער הזה, והיא מגשרת, זה מצווה חשובה מאוד, אבל במובן מסוים כשאתה נותן צדקה אתה מסכים לכללי המשחק. עכשיו זה לא שהוא רק אומר, הוא מגרש את העני ואומר לו אני לא מוכן לשחק את המשחק, הוא לוקח על עצמו את היציאה מן העולם, הוא יוצא מן העולם. זה ברור שזה לא, זה לא, זה לא, זה לא סיפור מופת במובן הזה שאומר לנו מה לעשות. זה מעשה שבא להציב לנו סוג של זעקה שאומר, תראו, יש פה עוול, יש פה דבר נורא, נוראות שאי אפשר לגשר עליה. בואו נשים לב לזה, בואו נשים לב לזה, אני רוצה שנשים לב לזה, אני רוצה שתשימו לב לזה, אני שם לב לזה. אני לא יכול למרוח את עצמי ולהגיד לא נורא, התכוונתי, השתדלתי, עשיתי ממת, אני בחור טוב, יש לי תעודה שאני בחור טוב, אני התכוונתי רק לרגע לעצור, והייתי, למה פרקתי את החמור, רציתי לתת לו דווקא דקה מתחתית הסל, משהו יותר טוב, אבל אתה לא היית רגיש דרך, לא היית רגיש דרך, אבל זה, יש צד שאי אפשר לגשר עליו. רובנו, כולנו, בסופו של דבר ממשיכים את החיים האלה, זאת אומרת, זה נחום, הוא כאילו עצר בחיים. סיפור הוא יוצא בתוך נמלי, זאת אומרת, הנמלים מתפסות עליו, הם בטח היה אצלנו בבית. מה? על השייט. זאת אומרת, עושים... פינמה. הוא בלי ידיים, בלי רגליים, זה תמונה, בוודאי תמונה מזעזעת, זה לא תמונה יפה. הייתי שם את התמונה שלו, כאילו, על הסוגר מסך שלו. אז הוא בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, יושב בתוך, עם שכין, כנראה, זה שכין שכל גופו בשכין, לא נתקררה דעתו עד שכולו היה מלא שכין, כן? לא יכול לגרד את השכין, כן? שכין, בדרך כלל, אתה צריך ידיים, שמע, אתה צריך ידיים, שיכול לגרד, לא משהו אחר, לא יכול לגרד את השכין. והוא כאילו אומר, זה הבחירה שלי, מתוך בחירה אני גרמתי לעצמי. ברור שזה סיפור נורא, זה לא סיפור נחמד, אבל הנוראות הזאת באה להמחיש משהו. יכול להיות שזה, בהיבט החינוכי של זה, זה לא לשנות התנהגות, לא לשפר את ההתנהגות, אלא לשנות עמדה. אולם זה קיצוני מאוד, נראה לי שזה הרעיון. כן, אבל גם אתה, אני מסכים איתך מאוד, אבל גם אתה באיזשהו מקום, נכנס אותו לתוך מקום חינוכי. ואני חושב שהוא במובן סיים אפילו לא רצה לחנך. לא, זה ברור שלא רצה לחנך. הוא כאילו צעק, אדם שצועק, הוא לא עושה את זה בתור רק חינוכי. הוא כאילו... הוא מאוהל לי, אם לא רואה את זה. חשוב לו שהם יראו את זה ככה. אני לא יודע אם בשבילם או בשבילו. אתה צודק. לא, אבל הקישור של זה לנקודה שהוא צדיק באמת, באמת זה בהרגשה כאילו ש... אם אני לא הייתי עומד במקום כזה שאני, לא יודע, שאני מזוהה עם הצד, שלה, עם הצד המעוך של המציאות מלמטה כאילו, אז היה לי שקר שתראו אותי בתור צדיק, זה כאילו אני מרגיש ההשתתות שלו, אוי לי אם לא ראית, אם, כאילו, אם לא הייתם רואים אותי ככה, כי יכול להיות שהייתי עומד ביניכם בתור איזה צדיק שיושב על איזה, והייתי עדיין נראה צדיק, והבית יכול להיות לא היה נופה, אבל אם הייתם רואים את זה, אז הייתם יכולים אולי לראות את הצד של...
הייתם יכולים שאפשר לעבור את העולם, לעבור את העולם הזה בשלמות גם בישיבה הזאת על, על הקורסה. זה לא הייתם יודעים שכאילו בשביל להגיע לנקודת אמת, כאילו זה צריך לעמוד מהלמטה של הלמטה של כל אחד, כאילו להרגיש מהנקודה הזאת, כי אחרת אתה... אחרת אולי אתה מתקן, אבל אתה לא מרגיש כאילו את הכאב, אבל יש גם חיסרון בתיקון. בבקשה. חשבתי שהוא לא... המצב הגופני הנורא שהגיע אליו, הוא לא עשה את זה לקרה לו. ואז הוא מפרק לי ככה, שזה בגלל זה שהוא הרג את האנים. לא שהוא הזמין מישהו שיקרות לו את הרגליים יותר. הוא עבר את זה. בסיפור כתוב, עיניי שלא חשו על עיניך הישום. נכון. הוא אומר שהם יהיו... הוא רק מחדד את התמונה, כאילו, שזה לא שהוא קרק לעצמו את הידיים, אלא שהוא אמר את זה וזה התקיים, כן? לכן גם לא, יש פה, הוא אומר, אני גרמתי לעצמי. לפחות, לפי הדבר של הרב, הוא אומר, אני גרמתי לעצמי. כן, אבל אתה אומר, זה ישר, מה שאומר בתור עונש. בגלל שעשיתי את זה ככה, זה מה שיקרה לי עכשיו. אפשר להגיד את זה בתור תאום מוצא. כן, כן, ודאי לא עונש, מה שאומר, זה לא עונש, אלא זה הסתלקות. הוא כן מזמין את זה. הוא מזמין את זה, אבל זה לא, הוא לא מזמין את זה בתור עונש, ונתן, הוא מזמין את זה בתור, כמו שאומר פה, חוסר רצון, להשתלב. בסוף המציאות. אם אפשר להציע, מה ששמואל, מה ששמואל אמר מקודם מציע, שאני חושב שזה ממש מאוד חשוב, רק שהוא לא, ואולי הדברים נשארו באהבים, שאנחנו משגרנו את זה, זה מי שמפורטם מכל הסיפורים, שגם זה לטובה. עכשיו, מה זה אומר? אדם שבדיוק בתוך העולם, שבדיוק אומר, תמיד אומר כמה שהעולם כן, יש גרם אחרי זה, כן, יש רופא עניין בתורה, שיש מישהו שיודע מה שקורה. ובדיוק עכשיו, לפי הפירוש הזה של ראש אגר, מה שהוא הציע, זה יציאה מן העולם שאומר, לא, די, אני לא יכול להחליט עם התמונת מצב הזה. ובדיוק ההפך מגרם זה בטובה. אפשר לעצור בסתירה הזאת, או שאפשר לפרש אחרת, כמו שאותה, או שלא, אם רק הסיפור באמת היה נגמר אחר, שלא אומר אני גרם בעצמי, אלא אומר, כמו שהיה, אנחנו מכירים הרבה סיפורים שבו בסוף הסיפור מישהו בא ואומר, כן, זה קרה לי בגלל זה, זה לזה, וככה קרה לי זה בגלל זה, אני ככה. אבל דווקא ההפך, בגלל שזה נגמר, ואני גרמתי לעצמי. אולי מתי שבכל החיים שלו הוא נכנס כביכול לעסקים של הקדוש ברוך הוא. הוא נכנס לתוך זה ואומר, זה קרה לטובה, וזה קרה, זה הכל חלק מהתוכנית. עד כדי ככה ברמה שהוא מגיע כל כך גבוה, שהוא באמת כבר מבין שלא גם זה לטובה, כמו שאנחנו בוקים, גם זה לטובה היה בסדר, הוא באמת מבין למה גם זה לטובה. עד כדי כך שהוא משתתף. הוא אומר, הכי נכנס לו, לא יתם העולם, שהוא נכנס, הוא יכול להניש את עצמו, שיש לו כביכול את הרשות הזה, שהוא יכול לדקדק עם עצמו, כמו חוץ הסערה. שכשהוא רואה, שהוא אומר, טוב, אני עכשיו מכיר את החשבונות של הקדוש ברוך הוא כביכול. מגיע אני עכשיו ככה וככה, והוא חילק את העולם של עצמו. כי הוא, ובדרך דווקא אנחנו משגם זה יכול לעשות את זה. טוב, אני צריך לחזק את הנקודה של ה... של הגמזול הטובה כחלק מההבנה של שלו כמשתלב בתוך התוכנית האלוקית שמבין אותה, שמבין כל מה שקורה. בסדר, אני קצת נזהר מלהיכנס לגמזול הטובה, מכיוון שבשביל זה צריך ללמוד את זה ולהיכנס לעורק שלי, של ההבנה של זה, ופה למעשה הסיפור מנותק, הוא לא, לפחות הקטע שלפנינו הוא לא מובא פה, אז יש פה איזו התמקדות ב... בעצם אני גרמתי לעצמי, זה לא שופק, זה הזמנה עמוקה יותר, כאילו לראות את ההרחבה, אבל אני מקווה את הדברים שלך, אני רק אומר, להיכנס לגמזול הטובה זה עוד קומה. בעצם העניין, אני מרגיש ששוב, הקטע הקטן הזה הוא משהו מאוד אופייני, מאוד אוטוביוגרפי, ככה
מכן וכו' לכי השגה מעבר לעומק ולגדולה ולרוחב, רוחב הדעת ולגדולה ולתכונות הנפש עצמם, שזו נגדה מבחינתי לפחות לדבר על זה, אבל צד, כשדבר בלשון עבר, אז אני אגיד בלשון הווה, יש צד במציאות שם שגר שהוא לא אפשר לנו, תלמידים, שהיינו מגיעים בכל צורה שהיא למרוח את המציאות הזאת, זאת אומרת, ההדגשה של הפער האינסופי מצד אחד ומצד שני את הדרישה המתמדת לפנים ופנים, לסוג של הערת פנים, זה הנושא שהוא דיבר עליהם הרבה בזמן האחרון, מאוד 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 על הערת פנים והיכולת ליצור סוג של התקשרות אמיתית בין אנשים, כי תמיד הדיבור הזה בא עם הזעקה של חוסר היכולת לגשר על הדבר. זאת אומרת, המורכבות של הדיבורים שלו קשורה בדיוק לסתירה הזאת. זאת אומרת, יש עוד הרבה מורכבויות בהכלה שלו, של צדדים שונים שהם על פני השטח לא נראים מתחברים, אבל אצלו באישיות הצליחו להתחבר. אבל מבחינתי לפחות אחד הצדדים החזקים יותר היה הצד אחד איזה שוק של מחויבות, התחייבות ורד פנים עמוקה, אבל שהיא לא באה כאיזה משהו נחמד וידידותי וחביב, אלא היא הביאה איתה איזה שוק של וגם את הפער יחד עם ההזמנה הזאת. הדבר הזה חייב את כל מי שהיה בשביבתו, שלא אפשר לזייף, נקרא את זה ככה. אפשר היה, כמו על בהספדים, והיה בולט שאנשים כולם מתו מפחד. נדבר עליו דיבור אחד מיותר, בגלל שהם ראו אותו מסתכל עליהם. באופן כללי זה לא מתאפשר לדבר עליו דיבורים שהם לא מדויקים, כי אי אפשר היה לזייף על ידו, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, זה לא עבר מסך, או האחרונה אמר לי אפילו שלזמן המחלה זה התעצם אצלו יותר, זאת אומרת שכאילו זה היה סוג של נייר לקמוס כזה, מי שבא לא מדויק נעשה ללכת. אפשר היה לעמוד מול המבט הזה שטבע, היה מאוד תובעני לכך שיש תוך המציאות פער שהוא בלתי ניתן לגישור, ובכל אופן בגלל הפער בלתי ניתן לגישור הזה אנחנו מזמינים לנסות לחפר עליו, כאילו להאיר פנים בתוכו, אבל להארת פנים היא תמיד קשורה לזה שיש פה באמת משהו שקשה מאוד לחבר עליו רגע שם. מצליח להגיד משהו נפה? מה? לא הבנתי? לא, את מסכימה אבל? הפתרון שאנחנו נשכם לזה לא קשור לארץ פנים. לא, לא קשור. אני אומר ש... זה הדילמה, כאילו יש פה איזה... יש פה מצד אחד את הצעקה, מצד שני את ההזמנה לתיקון, ואת כל ה... קשור להזדהות אמיתית. כל המתח ביניהם. לא הוצאה, הסיפור לא? הסיפור לא, אני המשכתי את ה... אמרתי, הסיפור מצביע את ה... מצביע על הפער, על הגילוי של הפער, על הרשע. הרב שגר עצמו עם סיפור שפרים, במכונה יש הרבה דיבורים. הפרת הכנף, כך או ככה איזה. זאת אומרת שיש כנף, יש עיניים, עוד מעט נראה את זה, קצת מהתחלת הפורס, רק נתחיל אותם. של העננים שמחסים על העיניים,
אני כל הזמן מדבר על זה, על המתמול בהספט, מי ששמע, על זה חפה של הדבר הזה. תראים את זה, כמה דבר הזה הרבה לאחרונה בינינו, הרבה מאוד. אבל אני אומר, אי אפשר להבין את זה, אני מכן אתה מבין את ה... גם את התובנות הזאת. לא ויתר, לא ויתר לנו לשום תפורה ושום דרך. אבל לא בציני, חלילה, אלא בתור, בתור תביעה, בתור תשומת לב, בתור עובדה שאפשר היה לידו למשהו, זה נראית לי, לא יודע כמה אתם זוכים לזה, אבל זכו לזה שיש צדיק, במובן הזה שהוא מחייב, שיש ילד בעירת הרוממות, מתמדת. זאת אומרת, לא, לא היה מצב שהייתי יכול להגיע אליו, להתקשקש, ברגע ש... ברגע שזה היה... ברגע שזה היה... בזבט קצת, אז היה חזרה להתכוונות, לתכוון. בסך כל בן אדם שאני חווה את עצמי בתור בן אדם עם ביטחון עצמי, בסדר, אופן יחסי, נמצא את זה ככה. אני לא... מתרגש כל רגע שאני מדבר עם מישהו, זו תמיד הייתה לי. הייתי כבד פה לידו, זאת אומרת, זה לא דבר, למרות שהיינו, לא קשה, זאת אומרת שאני דבר גדולה מאוד, אבל 32 שנה, זאת אומרת, אז אני מרגיש שזה מתנה מאוד מאוד גדולה שקיבלתי, מעבר שוב לכל הדברים עצמם, אני מדבר על זה שכל מה שיש לי זה ממנו, אבל התחושה הזאת שיש עירת רוממות, שהיא קשורה לא לראות רומות רק מהבן אדם, אלא מזה שראות רומות מפני המציאות, שהפער הזה שדובר פה הוא חלק מזה. שיש נוראות בתוך המציאות, יש פה איזה משהו אחר, שאתה לא שם אליו לב, אז גם הדיבורים על תיקון הם דיבורים זולים על תיקון, הם לא דיבורים שמבינים את עומק הקושי. תורה שנאמרה בשבת שם בראשית, ככה נסבר שבה נחמן דיבר כביכול להסתלקות צדיק לא ידוע על מה, ורק אחרי שבוע, רק אחרי יומיים התגלה להם להחסיד עם הגזרה שהסתלק ליצחק מרביל שהיה נאום מקורבים מאוד ו... אחר מכן, אנחנו לעצמו, כשעבר לאומן, דיבר הרבה, הזכיר הרבה את התורה הזו, במובן מסוים הוא כאילו דיבר אותה כהסתלקות הצדיק, זאת אומרת, לעצמו, ונפקד על עצמו. אז בואו רק נתחיל אותה, בעזרת השם, זה ידע, נמשיך. תורה, תניין עשה מזוין, כן. בראשית לעיני כל ישראל, מה זה בראשית לעיני כל ישראל? זה כל התורה, זה סיום, הדרה, כן? כי יש עננים במכסיין על עינה, שהם רומי רבתי ורומי זה עירתה. כמובן, ראי מהם נפנחס, וזה בחינה, ושבו אהבים אחר הגשם. וזה מאור עיניים שהולך אחר הבחייה. כמו שאמרו רבה, שהגיע בכי, הולך ומסתלק מאור עיניים. אז זה בחינת שקיעת האור במערב. כי במזרח, חמה זורה אחת ובמערב שוקעת, נמצא שבמערב הוא שקיעת האור. כל זה על ידי הבכי, שעל ידו מסתלק מאור עיניים כנת, שזה בחינת שקיעת האור. כי מערב ראשי תיבות, רחל מבקה על בניה. בדקו זה יוצא. כמובן בדברי הארי, כי שכינה במערב, והשכינה בוכה ומייללת כביכול על ישראל, בחינת רחל מבקה על בניה, מענה להנחם על בניה כי איננו, שהיא בוכה על צרת ישראל, המפוזרים בגויים, ואינם על מקומם, ועל שכן שקיעת האור במערב, כי על ידי הבחייה,
מסתלק מאור העיניים, שזה בחינת שקיעת האור, וזה בחינת כותל המערבי, ששם מתחיל השכינה הבוכה מיילדת על חורבן בית המקדש. כי במערב, שם רחל מבכה על בניה. ויש מאורי אור ומאורי אש. והן זה לעומת זה. שכשיש כוח למאורי אור, אזי נכנעים מאורי אש. לכן לעצר חס ושלום, שכשנכנעים ונסתלקים מאורי אור, חס ושלום, אזי מתגברים מאורי אש. וזה בחינת חורבן בית המקדש, בחינת אם הרום שלח אש בעצמותיי, כי נתגברו מאורי אש, על ידי שנסתלקו מאורי אור, בחינת רחל מבקל בניה. כי הבחינה הוא בחינת הסתלקות מאורי אור, ואזי מתגברים חס ושלום מאורי אש, בחינת אם הרום שלח אש בעצמותיי וכו' לכאן. אז זה, כמו פתיחות, היא רק איזו פתיחה, שמביאה את כל אוצר המילים, נקרא לזה ככה לתוך התורה. יש פה הרבה מושגים שנובעים, מערב, בכי, הגשם, שבו אוהבים אחר הגשם, אוהבים אחר הגשם זה עננים שמחפים על העיניים, שהבכי הוא מוליד עננים, למעשה לא שהעננים מולידים גשם, אלא שהגשם מוליד עננים, כן, אנשים בדרך כלל מבלבלים, הם חיבה למסורה, לא חושבים שהעננים הם אנשים מולידים את הגשם, הם לא יודעים שהגשם הוא זה שמביא עננים, והבכי, מה שכתוב על זה, הוא מביא עננים שמחפים על העיניים כי הוא פוגע בראייה. עצבות, כל מה שקורה, מוריד עננים על העיניים, סוג של היעלמות. זה הפתיחה, אני רק משהו לראה פה הרבה דברים, אלא יותר ככה הצפה של כל המין ראשי פרקים כאלה, זאת אומרת שפותח בכל הצפה. עכשיו הוא נכנס, קצת יותר. וזה בחינת העלמה, שנתעלם היופי והפאר של כל העולם. יש צדיק שהוא היופי והפאר והחן של כל העולם כולו. בחינת ואי יוסף יפה תואר ויפה מראה, בחינת יפה נוף משוש כל הארץ. כי זה הצדיק האמיתי שהוא בחינת יוסף, הוא ההידור והיופי של כל העולם. כשזה היופי והפאר מתגלה בעולם, דיינו כשזה הצדיק שהוא היופי של כל העולם מתפרסם ומתגלה בעולם, אזי נפתחים העיניים של העולם, שכל מי שנכלל בזה אכן האמת, שזה הצדיק, שהוא אכן והיופי של העולם, זה אנו שמתקרב אליו, ונכלל בו, ונפתחים עיניו, ויכול לראות. כלומר, הדבר שהוא שם פה, כדבר שהצדיק מביא איתו לתוך העולם, זה מביא עיניים. כן, מביא מבט. כי באמת העולם הוא בחינה. העלם, זאת אומרת העולם הוא לא מובן, אין לו מובנות, יש בו פערים בלתי ניתנים לגישור, יש בו דברים לא מובנים, צדיק באיזשהו מקום, כמו באופן גבוה יותר מן הקדוש ברוך הוא, דרכו יש סיפור, נקרא לזה ככה, דרכו יש איזה סוג של מובנות, בלי שיש צדיק זה כאילו לראות, אין נקודת אחיזה, אין איזה הקשר, יש אוסף של פרטים, עוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים. הצדיק מה שהוא נותן לבן אדם, נותן לו לראות את הפרטים, את ההיעלמות הזאת, את ההיעלם, את האבים, הוא נותן לו לראות אותם מתוך פרשנות מסוימת, מתוך איזה נקודת פירוש, יש איזה נקודת אחיזה, יש איזה חוט שדרה לסיפור הזה, יש איזה יופי. כמו שהוא קורא לזה יופי, ופאר וכן של העולם, זה פשוט של דבר שעיניים נפקחות. זאת אומרת שפתאום אתה רואה משהו. זאת אומרת, החוויה של המסתובב הרגיל בעולם, היא חוויה שהוא לא רואה, הוא לא מבין מה קורה. וההתקללות בצדיק, היא יוצרת מצב של הערה, של הבנה, של ראייה, של מה שקורה. זה למעשה מה שהצדיק תורם. לתוך המציאות הוא תורם סוג של ביאור, סוג של פתיחת העיניים, ויכול לראות, והעיקר להסתכל על עצמו, כמבואר לאל, שעל ידי שמתקרב לצדיק אמיתי שהוא בחינת צדיק יסוד עולם, בחינת יסוד הפשוט, שממנו נמשכים כל הדלת יסודות, בחינת ונער יוצא מעדן להשקוט את הגן משם יפרד ועל ארבע ראשים, נער יוצא מעדן זה בחינת צדיק יסוד עולם, שהוא בחינת יסוד הפשוט, אשר משם יפרד ויער לארבעה ראשים.
אני קופץ לרגע כדי לא לבלבל אתכם, אבל כן, כשנתגלה זה הצדיק שהוא אכן ביופי של העולם, כל מי שמתקרב ונכלל בזה אכן האמת, נפתחים עיניו ורואה איך הוא מסתכל, רואה ומסתכל לעצמו, איך הוא אוחז מכל המידות שנמשכים מדל ידי סודות, שהם נמשכים מצדיק ענן, וגם יכול לראות ולהסתכל בגדולת השם, ולהסתכל בעולם על ידי שנפתחו עיניו, על ידי התגלות סויר של הצדיק ענן. כלומר, אני חוזר שוב על מה שאומר, אומר את זה בצורה ככה, מכמה פנים הוא חוזר על זה ואומר, שזה גם לראות את עצמו. זאת אומרת, מה שחסר לנו בעולם בראש ובראשונה, זה לראות את עצמנו. זאת אומרת, זה לראות את עצמנו, הכוונה להבין את עצמנו, לראות מה, מאיפה זה מתחיל, איפה זה נגמר. כי יש דלת יסודות. דלת יסודות, כוונה שיש הרבה פרטים. דלת יסודות זה ריבוי. יש הרבה פרטים. אדם, יש לו הרבה רצונות, יש הרבה פרטים. בסך הכל חוסר המובנות שלנו את עצמנו קשורה לזה שאנחנו לא יודעים, מי אני, מה אני, לא יודעים מה אני באמת רוצה, מה היסוד הפשוט שלי, מה ההתחלה, מעבר לכל הפרטים. תראו לכם שאדם היה בנוי לא בצורה כמו שהוא נראה, אלא הייתה לו ידית אחיזה. היית יכול לדעת איזה מקום שבו אתה יכול לגעת באיזה נקודה אחת, אתה יודע איפה זה מתחיל, אתה יודע מה באמת אתה רוצה. יש לך הרבה רצונות, אבל אתה יכול לדעת מאיפה כל הרצונות האלו מתחילים, מה באמת אתה רוצה, מעבר לכל, והרבה רצונות, והרבה פרטים, ארבעה ראשים, אתה יודע מאיפה ארבעה ראשים האלו מתחילים. עכשיו, הבחינה לצדיק, יש פה, נכון, יש הרבה מאוד דיבורים על הצדיק כמובן, של מזרוחניקים פשוטים זה קשה מאוד, כי לא גדלנו בתוך אווירה כזאת. אבל יש פה דרך מסוימת לזהות מה זה, מי זה הצדיק שלך. הצדיק שלך בראש ובראשונה, מה זה הגדרה של צדיק? מה זה הגדרה של צדיק? לא כתוב כמה פעמים, הוא מתנדל בתפילה כמובן. דבר מרכזי שכתוב עליו, שדרכו אתה מצליח להיזכר בהתחלה שלך, אני אקרא לך, ביסוד הפשוט שלך. גם של העולם. אתה יכול להבין בתוך העולם מה עיקר ומה תפל, מה חשוב, מה לא חשוב, מאיפה זה מתחיל הכל. על מה זה בנוי הכל. וכמובן גם על עצמך. אבל אם היה לנו, אם יש אדם מרגיש את הדבר הזה, שהוא נפגש, בן אדם שדרכו הוא מצליח לזהות מה הראשית שלו, מה היסוד שלו. זה מתנה גדולה מאוד מאוד מאוד. זה המתנה שהצדיק נותן לעולם את החן שלו, את ההערה שלו, את העיניים של העולם. כשנעלם הצדיק, אז יש העלמות של המבט הזה. משהו בחוויה הפנימית של איזה סוג של בהירות הולך ונעלם. יש גם המשך כמובן, אבל עד כאן מי שרוצה להעיר, לשאול. בראש ובראשונה בהתחלה זה מה שכתוב, יש כמובן המשך, מה יכול להיות, איך אפשר, יש עוד דיבורים רבים על זה, מה יכול להיות. אבל בשלב ראשון התחושה היא ללא ספק של אהבים אחר הגשם. זאת התחושה המרכזית של האובדן היא מעבר לאובדן, מעבר לאובדן של ה... מעבר לאובדן של הדבר עצמו, של הכאב, יש תחושה של אובדן דרך. תחושה של אובדן דרך, של חוסר בהירות, חוסר שמי שנתן לך את המבט על המציאות, את הדרך להסתכל עליה, משהו מזה נעלה. מה יקרה אחרי זה? מה קורה אחרי זה? אני עוד לא יודע. גם לא יודע את המשך התורה, וגם לא יודע את המשך הסיפור, מה יהיה. אבל זו התחושה. זו התחושה. לכן בוכים. הוא בגלל הסתלקות מאור העיניים. לא יודעים איפה זה מתחיל כמובן. אבל...